Israeli Air Force fighters spot civilians right next to terrorist targets. What will they do? These are unaltered original recordings of conversations between the fighters and headquarters. רואה, קיבלתי ילדים בתמוד למבנה, מבנה. אנשים על הכביש. אנחנו עוזבים את המטרה הזאת, היא לא מאושרת. חמישה ילדים לא עוברים, נייחים ליד המבנה. חדל אש. רגע, יש אנשים, לא שיגרתי. מלא אנשים. קיבלתי, לא שיגרתי, קיבלתי. רגע, יש פה הרבה ילדים, שנייה. כל עוד הם מתרחקים, אנחנו לא מבצעים על הקבוצה. חמישה אנשים, יש מצב שזה ילדים, והם הולכים למגרש כדורגל הזה שנמצא פה. חזל. אני מכירו שהסיבה היא בלתי מעורבים באזור המטרה. ילדים רצים לתוך המטרות. כן. הוא התקבל מטרה שלישית, לא נקייה. יש קבוצה של ילדים שמשחקים כדורגל במרחק של 10 מטרים מהמטרה. שם, אנחנו מזהים ילד אצלנו פה בתמונה. מה, תסי? רגע, זיהיתם ילד? כן, שניים אפילו. אוקיי, אז בואו נעצור את זה כאן. The Israel Defense Forces protect the citizens of Gaza and their children, while their leadership uses them as human shields.